كان هيدي ماخورة هيدي زعرف مزار ما يتخم בוא נעשה את זה מסודר, זה סטנדאפ, אוקיי? כל מה שנאמר פה, אף אחד לא יפציץ. אם אני לא עושה את זה, לא עושים. אנחנו נעשה לינץ' בערבי הזה אחרי הופעה. מה זה? למה הוא על הבמה? חכו, הערב ידרדר, יאללה אחרי, אתיופי, כלב. זה רק ידרדר, מפה אין. אני עוד טוב, חכו. מה איתכם? איך אתם? יש פה ערבים או שרק אני? אף אחד לא יוצא מהבית, כלום. זה מסיבות אחרות, יש לנו רצח בכפרים יומיומי. זה לא קשור אליכם. לא קשור טוב, אדוני. אתה שנראה ערבי יותר ממנו, אתה עם שפם אחי. מה זה? מאימא שלי, נראה מחבל מתאבד עכשיו, של הנוח'בה, אבל לא, שלא אני. מה שלך, בן דוד? אני לא אגיד לו, אחי, זה לא אמין. אמין זה אחי. עכשיו לא. מה השם? אוקיי. אני אשב פה. מה איתך, בן דוד? אתה גם שם אין אי אפשר לרוץ אחרי, אה? אני רזה, כי מג"ב רץ אחרי. זה הזוועה מושלמת. ככה אני לא נעצר. איפה אתה משוטר? כן, אתה השוטר. אתה המניאק, לא אני. אני... לקחו לי את הרישיון. שלילו. באמת, והמשכתי לנהוג, כרגיל. עצרתי שוטר עמד את אוויר שלו, אמרתי לו, זה אצלכם, אל תגיד לי שאיבדת. לא אהבת אותי כבר, לא. עצר אותי על עבד שוטר, כוס אימא שלו, מה זה? מה אליו אותך? מקסימום לא צחקת, נו. סומנה. איפה אתה שוטר? איפה? אני לא ווייז, איפה זה? מה זה מרחב שפירה? הוא נותן לי נון טט מדויק. נון, זה נון טט, נון צדיק, אני לא מבין. ההופעה מסתמכת. מפה למעצר. אני מתבלבל, לא יודע מה זה, לא... אתה שזה לא כמו מאבטח. אבל שפרש. שם. מה שמך? עדיף מוחמד. באמת, אני מודע לשם על הבעיות, עדיף. קלאודיו, מה עושה בחיים? בתחום הנדל"ן, ריל סטייט, מה אתה מנדלן? כן, ככה עושים את זה באינסטגרם, ריל סטייט, כל אחד מכר לדירה, ריל סטייט, הזדיינו, נו. מה, איזה נדל"ן, איפה? גם? אני נותן מידע כללי. תן יותר מדי מידע, אז אני אוסף מידע לצורך... יש חלק מהקהל, נו, תעצור, איפה השוטר? אל דאגה, סע. דרום בירות וקריית שמונה? אוקיי, המחיר לא עולה עכשיו בגלל המלחמה. אוקיי, אני אגיד להם שימשיכו.